טוב, בוקר טוב. אני מקווה שאתם נהנים ומחכימים עד פה. לי קוראים ארז רז, ואני מנכ"ל של חברת Xtra-Mile. אנחנו מרקטינג אייג'נסי. ובעצם מה שאני ארצה לעבור איתכם היום זה לדבר טיפה על Lifecycle מרקטינג. להסביר מה זו התופעה הזאת, להסביר מאיפה זה בא, מה הצרכים של Lifecycle מרקטינג, מה האתגרים שהיא מנסה לפתור ואיך לעבוד ולהתמודד איתה. אז אני מניח שכולם פה הם אנשי שיווק וכולם מכירים את כל הטכנולוגיות ואת כל הבאזוורד ואת כל היתרונות ואיך עושים קונטנט מרקטינג וסושיאל מרקטינג וכן הלאה. ואני בטוח שאתם גם מכירים את הפאנל ואיך אנחנו עושים אקוויירינג לאנשים פנימה, איך אנחנו בעצם עושים נרצ'רינג ואדיוקיישן ומייצרים בסופו של דבר ליד שמגיע ברמה של סיילס קואליפייד ליד לאנשי המכירות. אוקיי, אבל בעצם מה עושים מפה? מה עושים מהשלב שיש לנו סיילס קואליפייד ליד? אז יש ארגונים שבדרך כלל השיווק נגמר פה. הוא נגמר בזה שייצרו ליד ומעבירים אותו לאנשי המכירות. יש ארגונים שממשיכים לתוך האזור של הסיילס ותומכים באזור של הסיילס ברמה של לעזור בסיילס קיט, לעזור בסיקוונסס, בסקריפטים, בחומרים נוספים שאנשי המכירות יכולים להיעזר בהם. ויש אפילו ארגונים שעוזרים ב-Customer Retention וב-Customer Success בצורות שונות ואחרות. אבל הבעיה המרכזית היא שבדרך כלל זה נשאר ברמה של סיילואים, ברמה של איים, ברמה של מחלקות ארגוניות שונות. וזו בעצם הבעיה בעולם היום. כי העולם היום הולך, ואנחנו רואים את זה, הולך ועולה בחול, וגם פה בארץ מתחילים ניצנים כאלה, שחברות כבר לא מסתכלות יותר על מבנים ארגוניים רגילים, אלא הם מסתכלים דרך חוויית הלקוח, ומסתכלים על כל הארגון שלהם, על כל הפרונט אופיס שלהם, כ-Customer Economic, הכלכלה דרך עיני הלקוח. עכשיו, בעצם, מה קרה פה? יש איזשהו מסע לקוח. עכשיו, אנחנו, כולנו מפלצות קטנות, מפלצות קטנות שקיבלו את האפשרות לחפש מידע, לחתוך אותו, לבדוק איפה יותר קל לנו לקנות, באיזה פלטפורמה, מאיפה לשלוח לעצמנו את המוצרים שאנחנו קונים, אם זה למלון בלונדון או זה לפה לארץ וכן הלאה, ואנחנו פשוט יוצרים טונה של מצבים שהארגון לא תמיד יודע להתמודד איתם. הארגון בעצם הופך להיות משהו שמחפש אותנו בכל מיני ערוצים, כי אנחנו מאוד תזזיתיים. מסע הלקוח שלנו הופך להיות מאוד תזזיתי, והארגון מחפש איך הוא יכול למצוא אותנו, איך הוא יכול לתפוס אותנו. ובעצם בעולם מתחילה להיות מגמה שמדברת על תעזבו את את הפאנל, תעזבו את היכולת שלכם להזרים משהו בפאנל אחד. ידידה מאוד טובה מ-STKI, ומגיע לה קרדיט על זה, עינת שימון, היא סיפרה לי שבעולם כבר מדברים על זה בשנה, שנתיים האחרונות, והרווארד ביזנס ריוויו אפילו כתב על זה מאמר שמדבר בעצם שמסע לקוח הוא לא הפאנל, הוא הסייקל. והסייקל בא ואומר, אנחנו מכניסים את הצרכן לתוך המסע אצלנו, אבל אנחנו מבינים שהמסע הזה הוא כבר, ה-Customer Journey הזה הוא משהו מאוד מאוד ארוך. הוא משהו שנמצא עם הרבה מאוד נגיעות בנו בארגון, בכל מיני סיטואציות. וזה משפיע על הרבה מאוד דברים. זה משפיע למשל על מבנים ארגוניים. אם אתם רואים בעולם, ב-Fortune 100 companies, יש כבר 20 וכמעט רבע מהארגונים מכניסים פנימה לתוך הארגון שלהם פונקציה שנקראת CCO, Chief Customer Officer. ה-Chief Customer Officer הזה בעצם מנסה
לאגד את כל הנגיעות שיש ללקוח עם הארגון, גם בשיווק, גם במחירות, גם בשירות, גם ב-customer success וכן הלאה. אתם רואים כמובן שככל שהארגונים ב-Fortune 500 ו-1000, הכמות של ה-CCO יורדת, ופה בארץ זה רק מתחיל ונכנס, אבל זאת מגמה. זה מגמה שארגונים מבינים שה-customer journey הגדול הזה הוא לא רק funnel. אם אנחנו מדברים, אז זה מבנה ארגוני. אם אנחנו מדברים על מה ארגונים מודדים, אז ארגונים מודדים היום, כמעט כל הארגונים, ואני בטוח שגם אתם, מדברים על cost per click ו-cost per acquisition ו-cost per lead וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אבל הראייה משתנה. הראייה משתנה ל-cost per acquisition. cost per acquisition שבעצם מדבר כמה עולה לי להביא את אותו לקוח, אבל גם כמה עולה לי לשמור עליו בתוך המנגנונים של החברה. ועוד יותר מזה, אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו מדברים על customer lifetime value, שזה בעצם המדד הנכון לראות איך צרכן, לקוח מסוים, עובר בין התחנות השונות שלו, במסע מאוד מאוד ארוך איתנו, בהרבה מאוד נגיעות קטנות, שכל אחד מהם הוא ג'רני קטן משל עצמו. ובעצם הארגונים מתחילים להסתכל על המרקטינג, משולב עם הסיילס, משולב עם הקסטמר סקסס. אני רוצה לתת כמה דוגמאות ממש בקצרה כדי להסביר, ואני אלך ממשהו שהוא יחסית קטן ולאט לאט נרחיב את זה. הדוגמה הראשונה זה דלטה. דלטה, כולם מכירים מה היא עושה, והיא לא היחידה פה, אבל זו הדוגמה שהבאתי. היא בעצם מנסה טיפ-טיפה להעריך את שרשרת הערך שלה מול הלקוח. בסופו של דבר, דלטה רוצה שנקנה כרטיסים ממנה. אבל היא מכניסה לנו את היכולת בעצם לקבל עוד ערך, עוד פרטים. היא טיפה מתקדמת לכיוון אחר, לתכנון של טיול. אם אנחנו נתכנן טיול בכלים שלה, ולא בכך נדע דרך אגב שאנחנו מתכננים בכלים של דלטה רק בשלבים יותר מאוחרים, אז אנחנו כנראה גם נזמין את הכרטיסים דרך אותה חברה. אז זה הערכה טיפה של השרשרת. אני רוצה לדבר איתכם על צים. צים, כולם מכירים, חברת הספנות, שהיא בעצם מאוד פשוטה במודל העסקי שלה. יש לה אוניות, הן פוקדות נמלים, מעלים ומורידים קונטיינרים, ומי שרוצה נכנס למשחק. צים הבינה שהיא יכולה למכור מוצרים ולהעמיק את שרשרת הערך שלה עם הרבה מאוד תחנות אחרות. למשל, מוצרים ספציפיים. אם אני חברת תרופות שמזינה את צים בהרבה מאוד קונטיינרים של חומרי גלם, אנחנו גם צריכים אחר כך לעשות שיפינג לתרופות עצמן. עכשיו, התרופות עצמן הן לא משהו שיכול להיות במחולה רגילה, היא צריך קירור ושמירה על החוט ו-GPS וחיבור לחשמל ופתיחה של דלת או סגירה של דלת וכן הלאה. צים הבינה שהיא יכולה לייצר מוצר בתוך שרשרת הערך, בתוך ה-customer journey הארוך של חברה, למוצר ספציפי, על צורך ספציפי. והיא יצרה בעצם את צים מוניטור. צים מוניטור זה בדיוק כל מה שאמרתי. וחברות תרופות משתמשות במוצרים האלה, במוצר שנקרא צים מוניטור, כדי להעביר את התרופות ממקום למקום. עכשיו, צים לא הסתפקה בלשווק את המוצר ולהגיד, בואו, תיקחו, יש לי מוצר שהוא ממגן אתכם ברמה הביטוחית וכן הלאה. היא הלכה שלב אחד קדימה. היא אמרה, אוקיי, מה זה עוזר לכם שאתם יודעים שהמחולה נותקה מהחשמל באיזשהו אזור בווסט ארצות הברית באמצע הלילה? זה פחות משנה לכם, זה שאתם יודעים. היא הגיעה ומיקה את האינגייג'מנט שלה עם זה שהיא בעצם מייצרת צוותים שיכולים ללכת ולבדוק למה החשמל נפסק, למה המחולה יצאה מ... האזור שלה, למה הלחות עולה או יורדת וכן הלאה. ודוגמה אחרונה לבעצם customer journey ארוך. customer journey ארוך בעצם בא ואומר, אני יודע שהבאתי לקוח, הוא בחר כרטיס, סתם, זו דוגמה לחברת כרטיסי אשראי.
יש מאמצים בהרכשת לקוח, בלשכנע לקוח שיעשה איתנו או יעבוד איתנו עם חברת הכרטיסים שלנו. אבל אז בעצם חברת כרטיסי אשראי מתחילה להבין שיש פה הרבה הרבה מאוד נגיעות. והנגיעות האלה צריכות להיות נגיעות רכות, עדינות, כאלה שלקוח מבין מה מצופה ממנו ואיך הוא יכול להיעזר בחברה. וככל שאנחנו מבינים שכל אחד מהנקודות האלה הם נקודות בתוך ה-customer journey הגדול, בתוך ה-lifecycle marketing, אנחנו מבינים שכל אחד מהאייקונים האלה בעצם מהווה תהליך של שיווק מחירות ו-customer retention ביחד. אז אם אנחנו מדברים על בחירת כרטיס, זה די ברור. יש מאמצי שיווק, אנחנו משווקים את הכרטיס שלנו, אנחנו מסבירים בכל מיני ערוצים ומסלולים למה נכון להשתמש בשלנו, ויש איזשהו customer success, customer retention שעוזר. אבל תסתכלו רגע על משהו אחר. אני עלול לקחת את הכרטיס שלי לחול, ואני עלול לאבד אותו שם. וזאת סיטואציה. עכשיו, חברת כרטיסי אשראי יודעת שאני הולך לצאת לחול, כי אני קונה ביטוח, כי אני מתקשר לחברת האשראי לפתוח את הכרטיסים שלי, כי אני נכנס לאתר ומוציא את הקופון לטרקלין וכן הלאה, הם יודעים שאני הולך לצאת לחול. אז הם יכולים ברמה השיווקית והמחירתית לשלוח לנו את ה-SMS הראשון שאומר, תדעו לכם שאם יהיה בעיה, יאבד הכרטיס או תהיה הונאה או לא משנה מה, הנה מספר הטלפון, וזה נשלח אליי ב-SMS. בסדר, אני מתייק את ה-SMS הזה בצד, ואני ממשיך הלאה. אבל מה קורה שבאמת, מה קורה באמת שנאבד לי הכרטיס? גם חברת האשראי יודעת שהוא נאבד. היא יכולה כבר להתחיל לתת לי את הלבל הבא. היא יכולה לבוא ולדבר איתי על זה שהיא מודעת לזה שנאבד לי הכרטיס, על זה שהיא נותנת לי הנחות באובר, להגיע לשדה התעופה, כי אני לא יוכל להשתמש בכרטיס. היא יכולה לייצר בעצם אמפתיה מצידי, שאני מבין שהיא רואה אותי. החברה רואה אותי בסיטואציה הספציפית הזאת. זה בעצם להתחיל ולשפר את הסייקלים הקטנים בתוך ה-customer journey הארוך. עכשיו אני אתחיל לרוץ, כי נותרו לי רק שתי דקות. אנחנו צריכים בעצם לזכור שהדבר הזה של lifecycle marketing בנוי משלושה דברים מרכזיים. טכנולוגיה, היכולות שלנו לתמוך בדבר הזה, מתודולוגיות, איך להעביר את זה בין אזורים שונים בארגון, וכמובן תמיכה במבנה הארגוני שלנו. אז אם אנחנו מדברים על טכנולוגיה, יש מלא. בכל דבר שתרצו, בכל סגמנט שתחשבו עליו, אפשר לזרוק ישר 20-30 טכנולוגיות. אבל זה לא מספיק. כי צריך גם להתחיל וליישם מתודולוגיות. וזה בעצם השקף לדעתי הכי חשוב, והוא אחד לפני האחרון. אנחנו צריכים להתחיל להבין שאנחנו כבר לא מדברים יותר בעולם השיווק, בסייקלים. אנחנו מדברים לא מדברים בפאנלים, מדברים בסייקלים. אנחנו רוצים לגרום ללקוח להסתכל עלינו בהרבה הרבה הרבה מאוד אזורים. הדבר השני זה הצורה שבה אנחנו מודדים את עצמנו. אנחנו מודדים את עצמנו ב-Customer Acquisition Cost וב-Customer Lifetime Value, וכמובן אנחנו רוצים לראות את האינטגרציה הזאת. כי האינטגרציה הזאת היא אנחנו בהרבה מאוד נקודות בארגון. וכמובן, צריך להבין שזה משהו שהוא איטרטיבי. זה משהו שעובר בין שיווק, מכירות ו-customer success, ותמיד עושה את הסייקלים האלה בכל נקודה במסע הלקוח הארוך יותר. זה בעצם ההגדרה של lifecycle marketing. תודה רבה.